המעבר מיום הזיכרון ליום העצמאות קשה רגשית, אינו פשוט. בנינו שעל נעוריהם הונפה החרב, הם המאפשרים לנו לחגוג הערב. המדינה ואנוכי נולדנו כמעט ביחד. ומה קרה? אני התבגרתי, אבל היא נשארה צעירה. חיי שזורים בה מאז ועד היום. עבור הורינו הקמתה התגשמות של חלום. אני דור שני לשואה, דור ראשון לתקומה. גדלתי בנגב המערבי בו הופרכה השממה. מביטה בארצנו בלב מלא גאווה ואהבה. ב-69 שנותיה היא התפתחה וגם התרחבה. כלכלה פורחת, טכנולוגיה וידע לרוב, ולפי הסקרים כמעט הכל טוב. הערב אנו חוגגים כפול ובגדול, כי גם לכפרנו יום הולדת עגול. לא נעים לומר, אך גם הוא כבר על סיפו של גיל המעבר. לא ילד, אך גם לא מבוגר. עדיין יש פיצעי בגרות לא מעטים, אך כיף לגור פה, והנוער מדהים. קצת מזכיר את חיי הקיבוץ, אך היתרון שזה רק שנחוץ. אנו וחברינו פה במעמד של זקני הכפר. פעם זה נחשב מעמד חשוב ויקר. היום הצעירים יודעים הכל יותר, טוב יותר, וניסיון החיים זה ממש לא עוזר. הקמנו פה בכפר קהילה בת גילנו, וסביבנו שתולים ילדינו ונכדינו. כשהגענו לכפר הייתה נכדתנו הבחורה פעוטה, והיום היא בצהל משרתת את אומתה. יש כמה חמולות כמו שלנו בכפר. לבקש יותר מזה פשוט אי אפשר. רק לקוות שעל הכפר נמשיך לשמור, זה לזה לסייע, לתמוך ולעזור. ואינשאלה שנחגוג ביחד עוד עשור. נרים כוסית לחיי המדינה והכפר, ועכשיו להתחיל במופע כבר אפשר. הגיע הזמן להתחיל במסיבה. כפר האורנים, הנה זה בא! הסיפור שלנו התחיל מזמן מזמן, לפני 2500 שנה, ממש כאן. ומה שיפה הוא שהסיפור נמשך עד היום. זה הלילה, בוא נולד לו פריז, זה הלילה, הירח לדי, זה הלילה,
איפה הטיפש היווני הזה? כבר שעה שאני מחפש אותו. את מי אתה מחפש, טוראי קסיוס? או, טוראי פלוס. אני מחפש את דיוניסוס כבר שעה. ראית אותו? דיוניסוס? אתה מכיר את דיוניסוס? בטח עצר לשתות משהו בדרך. אתה יודע, יש לו צרכים. פלוס, יא טוראי פלוס. לכל אחד מאיתנו יש צרכים. אתה לא עוצר ליד כל חשמונאית שאתה רואה, נכון? הנה זה שוב מתחיל. נמאס לי שחושבים שבגלל שקוראים לי פלוס, אז אני צריך לעמוד דום כל פעם שאחת החשמונויות מסתכלת עליי, אפילו שאני חתיך יווני הורס. נה, בבקשה. אתה מבין, ולדיוניסוס יש צרכים. תוראי פלוס. טוראי קסיוס, מה אתם עושים כאן? אנחנו מחפשים את המרחצאות. דיוניסוס, מה אתה עושה כאן? עצרתי לשתות משהו בצומת שילת. אתה מבין, הוא עצר לשתות. עוד מעט מסתיים את המאה השנייה לפני הספירה. אני מת להתקלח, התוגה מגרדת לי כבר 3 חודשים. והוא הולך לשתות! לא, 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 אל תתעצבן קסוס, דיוניסוס. בקש סליחה מקסוס, אתה לא רוצה שהוא יתעצבן ויוריד לך איזה לפה אגרוף בפנים. יאללה, בואו הולך למרחצאות. איפה המקלחות פה? לפי הווייז... לא, לא, ככה, לא ככה. זה צריך להיות ממש... הפוך. כאן, הנה, מרחצאות. אני לא סומך על וייז. אני, תן לי חוש הריח. אם איזה חשמונאית הייתה מתרחצת כאן, האף שלי ישר היה קולט אותה. שמן המור. פריחת היסמין. אפטר שף. פלוס, אתה סומך יותר מדי על האף שלך. אז מה אתה מציע? תסתכל במפה. זה צריך להיות ממש כאן. מה הבעיה לשים שלט? מקלחות!
חיילים! הקשב! שב! לקום, לקום, אני מבקש לקום. אתם יודעים מי אני? כן, בטח. אתה הקצין הגדול אנטי... טטנוס. אנטי טטנוס. נכון מאוד. אפשר לדעת מה שלושה תוראים אהבלים עושים כאן באמצע הלילה? המפקד, שמענו שיש פעילות של חשמונאים, אז באנו לבדוק. פעילות של חשמונאים? מה אתה חושב, אני מהמאה השלישית לפני הספירה? מה, אני לא יודע שבאתם פה בגלל המחצאות? צודק המפקד. התוגה של קסיוס מגרדת לו כבר שלושה שבועות. אז למה הוא לא החליף תוגה? בטח החליף אותה. הבעיה שהחליף אותה עם שלי. המפקד, וואלה, חייבת להיות פקודה. פעם בשלושה חודשים מקלחת. אם צריך, אם לא. צודקים. אני מת לחלות סנדלים, לשבת במים ולחלום על הבית. בית זה מקום שבו חולצים סנדלים, דורכים על ענבים, עד שהם הופכים ליין. דיוניסוס, אתה מגעיל אותי. טוב, איפה המחצאות האלה לעזאזל? שומע מה? הנה, אני שומע חשמונאים. בוא נסתתר, נראה לאן הם הולכים ונעקוב אחריהם. איזה ישו יש בטבע בשפע, איכות וממול נוף הרים. איפה שומעים שהבית קורא לי, ומסביבי חברים. גם אם יאמרו לי שקצת הגזמתי, מי שבחוץ לא יבין. זה הכפר, זה הבית, כאן מחכים לי. כי כולנו כפר. כבר הוא בנפש פנימה. זו מורה, זה נכון, כאן הבית שלי, כי כולנו כאן פה האורנים. עברנו 20 שנים ראשונות, העתים לחייך מימון. תוכניות יש בשפע וגם חלומות, מתחשק לי לטוס לחול. זה נכון שאפשר לצאת לרוץ, הרוחות בפול סמל. אתה ראית איך הם נקיים? אתה ראית כמה בוסם יש על החשמונאיות האלה? רגע, יפלוס, תנסה להרפות. זה לא טוב ללב שלך, פלוס. אני עוד בלדרוך על ענבים. מה הוא רוצה? מה הענבים? מה עם המשקפת, מה? הם הענבים? אני שומע קולות. קסיוס, לך יש כוחות מיוחדים? לך תראה מי יש שם. וואלה, הלוואי והייתה לי משקפת, אבל עוד לא המציאו. תנו לי רגע. אני מרגיש משהו פה באוויר.
רגע. נשים מגיעות עם דליים. דליים? דליים של יין? דליים של מים, הלכו למלא מים במרחצאות, יא אבל. אמרתי לכם, האב שלי, שרשל הפעם, בנות! אז לפני שאתה קורא לבנות, אני מזכיר לך, אתה מסריח כאילו 2,500 שנה לא התקלחת. 2,500 שנה לא התקלחנו? דיוניסוס, אתה מגעיל אותי, איפה המחצאות האלה לעזאזל? שמה לא היינו. בוא נראה פה. שוב פעם הפסקת מים, יעני. אף פעם אין פה מים ביישוב הזה, יונו. בכל מקום אני הולכת, אומרים לי גם פה אין מים, ברחב הפסגה אין מים, ברחב הגבעה אין מים. אני חושבת המים מרוב לעלות למעלה, התעייפו בדרך ונשארו בלפיד. אף אחד לא יודע מה קורה, יעני. אולי במקום מים היינו צריכים לתת להם זה וודקה. וודקה, אני צריכה מים בברז, יש לי כלים וחלונות וכביסה לעשות. חביד? חשבתי אני באה בישראל, מקום מודרני. לא חשבתי גם כאן צריכה ללכת עם בלי מים ברחובות. זה לא הפסקת מים, יעני. זה בצורת. אף פעם אין פה מים. ואני? מה אני אעשה? יש לי לעשות ספונג'ה וכלים וחלונות, בישולים וציצים. ציצים? חמודה, את רוחצת להם זה ציצים? לא רוחצת, משקה. משקה, את מתכוונת לאט ציצים. משקה לא עם ציצים, בסדר. זה לא טוב מצב זה כאן. בא לי, מה זה מקולקל, יעני? אני זוכרת, עלינו באווירון, אמרנו, יופטו יומת פוטין, נבוא בישראל, זה ארץ חלב ודבש, קאטלק. משפחה שלי חושבת כאן, זה צוחקים עליי, זה ימי ביניים כאן, צוחקים. אין מה לעשות, מסכנים. לא מסכנים, אני שמעתי מחבריחים, מרוויחים, מרוויחים, הכי הרבה בישראל. נו, אם מרוויחים הכי הרבה בישראל, למה לא מגיע מים? אולי יביאו זה תמי ארבע? השתגעת, את לא רואה טלוויזיה, את לא רואה אורי גוטליב? זה מלא בחיידקים, שיביאו מעדן. נו, ומי יסחוב הבקבוקים? אנחנו! אני מתביישת. אני מתייבשת. אני מתבאשת. נו, אומרים מתבאשת. אבל רציתי שיהיה חרוך. יא! מי ימזוג לי כוס של המים, רק טיפה בספל. מי ימזוג לי כוס של המים, רק טיפה בספל. נערה טובה יפת עיניים, עתיקה תחשקי ממים. נערה טובה יפת עיניים, עתיקה תחשקי ממים. מים לא מים, לא צעקנו, לא
אז אני מבין שאין להם מים כאן. אני אומר, זה תחבולה של החשמונאים, הם מנסים לגרש אותנו מכאן. אני מת לחזור ליוון. מה יש לך ביוון? יווניות? כולם עם שפם, כל אחת יותר גדול מהשנייה. כולם אוכלות סופלקי, רוקדות סירטקי, שוטות אוזו, עושות סלט יווני. זה לא כמו החשמונאיות. סלט קינויה, לחם מחמצת, קפה אפור בכוס חוכית עם חלב דל על בסיס מים מפורק. וואלה, כאן יש להם סטייל, חביבי. אולי אני נוסטלגי, אבל אני מתגעגע ליוון. כשהייתי צעיר, הייתי בתנועת האיחוד האתונאית. היינו משחקים. בעירום. בעירום. היינו בונים מתקנים. בעירום. היינו עושים תחרויות. גם בעירום. דיוניסוס, אתה יודע, אתה פשוט אוהב לראות גברים רצים בעירום. זה נורא. אני דווקא בעד ביצי חופש, אבל יש גבול. תראו מי מגיע. מדברים על האיחוד והנוער מגיע. אני מקווה רק שהם גם לא בעירום. אני מקווה שהם הביאו מים. אני מקווה. איכשהו דיוניסוס הוציא לי את החשק להתקלח. בוא נלך. יאללה, בוא נלך. למה ברחת? קשה לי וזה לא נהיה יותר קל. על מה את מדברת? על מה היא מדברת? היא צודקת ב-100%. בקשר למה? צודקת בקשר למה? היא אף פעם לא בעניינים. זה השיעמום. פשוט נורא והיום. נורא והיום. זה בלתי אפשרי. יש לי 10 חוגים בשבוע, וחוץ מזה אין מה לעשות. הילדה סובלת, 10 חוגים בשבוע. וחוץ מזה אין לה מה לעשות. פלא שמפרסמים בעיתונים את המשכורות של ההורים? ששש! תקשיבו. שומעים? רעש של אנשים תכונים. איזה רעש יש לאנשים תכונים? ששש! איזה רעש יש לאנשים תכונים? כזה! אבל מה עושים כאן אחרי החוגים? הולכים לחבר'ה? יאללה, הלכנו, מה עכשיו? משחקים ב... יאללה, שיחקנו. פעם בא לי פיצה. סגרו. באמת? באמת. אחר כך בא לי עוד פיצה. סגרו. באמת? באמת. ואז ממש בא לי שוב פיצה. סגרו. אל תגידו לי, באמת. אל תשימו לב אליה. בחללית שלה לא היה חמצן. אולי אפשר המבורגר. סגרו. באמת? בחללית שלי לא היה חמצן, איפה אתם חיים? ההמבורגר נסגר מזמן. או משהו משיק שק. סגרו. באמת? די. חמצן. בטח סגרו את שיק שק. כמה בלונים אפשר לנפח? בטח קיבלו הרעלת הליום. אז מה עושים היום? אתם יכולים ללכת להסתפר? כמה פעמים בשבוע אפשר כבר להסתפר? 5? 5 פעמים בשבוע להסתפר בנוסף ל-10? 10! בנוסף ל-10 חוגים הוא כולל. להסתפר זה לא חוג, זו תרבות, זו איכות חיים. ושלא תבינו לא נכון, היא גם במועצת תלמידים. אח שלי הולך לחוג הישרדות. הישרדות אמיתית זה להישאר בכפר בלי לעשות כלום. לא, הוא כבר למד איך לברוח ממחבל. זה חשוב, לברוח מהכפר, הוא לא למד? הוא בשל יונה. איו! מזל שאני צמחונית. וחזיר בר. בישל? לא, מת. אפילו לבריכה אני לא יכולה ללכת. למה? אני מתה לבריכה. אבל הצ'יפ, הצ'יפ, אני לא יכולה לחיות עם זה. היא מתכוונת התמונה. טוב, זה תמונה מאז שהיא הייתה בגן. אני? יצאתי בתמונה? מה זה פה זה ילד? כל פעם שאני עוברת, אני בודקת שאין אף אחד מאחוריי. שקלוט את הפניך. גאיה? חמצן? חמצן. אבל אני לא יכולה שמישהו יראה איך אני נראית בתמונה. אז את לא באה לבריכה? היא באה, ועושה כמו אמיצים, ונכנסת בלי להעביר את הצ'יפ. אני אומרת שצריך קצת אקשן, בא לי לקנות משהו. טוב, את. תמיד בא לך לקנות משהו. נכון, אפשר ללכת לסמי. רק אצלנו, הפתרון להכל זה סמי. אבל אין לי כסף. אני תמיד רושם, ובסוף החודש אמא שלי באה לי עם... אתה יודע שקנית נפצים ושתייה ב-700 שקל? אך, סמי, סמי. סמי הצדיק. באמת צדיק, מי ימכור נפצים כששומעים זה לא חוקי. תגידו, לא הייתם רוצים שיהיה כאן קניון? קניון? למה לא קולנוע? למה לא בית מלון? וואי, גדול, קולנוע, בית מלון. למה לא שדה תעופה? זה נראה לי הגיוני, כאן ליד הבריכה. שדה תעופה.
ומסוע מהולכות עד למעלה. רק תעשו לי טובה שהמסוע יהיה בלי במפרים. זה יהיה משהו. ותיירים. תארו לכם, קבוצות של תיירים מגיעות ליישוב. ופיצה. לי נראה שהכי טוב זה אם נפתח כאן תחנה מרכזית. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיהיה כאן אוטובוס לאן שרוצים, מתי שרוצים. וואו, אולי רכבת קלה? ולמכונה שתחפור אצלנו נקרא סימונה, לא גולדה. אתם יודעים מה בא לי? פיצה? לא, בא לי פעם אחת ללכת לדואר ושהוא יהיה פתוח. טוב, את, יש לך אזור שלם באלי אקספרס על שמך. אני חושב שאנחנו במקום היחיד בעולם שבו הדבר הוא גם אב הבית של בית ספר. אפשר לבוא אליו לבקש טוש ללוח וגם את החבילה מאלי אקספרס. אז מכל הדיבורים, מה עושים? הזמנתי אתמול באינטרנט בגד לחג ה-20. ומתי הוא מגיע? בטח בחג ה-30. אך, לפחות שקט כאן. כן, לפחות שקט. עד שהנוער מתחיל מהמסיבות שלהם, ונפצים! טוב, אז אתם באים לפיצה? סגרו! סגרו? חמצן! מה את הכי אוהבת בכפר אורנים? כן, חלק לא שמור. לשחק עם חברות. את הסופר של סמי, את המספרה של מוטי ואת המלאבי, על כל סוגיו עם הבורקס. אני אוהבת את החברות שלי, וגם אני אוהבת חופש. בעיקר את הילדים. מה שמיוחד כאן זה על ההתחשבות של הילדים, איך שעשו שיפוץ למגרש. שכולם מחבקים אותי. ויש לי הרבה חברים, תמיד יעזרו לך. טוב שיש את האולם ספורט. להיות עם הכלב שלי. מה את הכי אוהבת בכפר אורנים? חברים וחגים. את הכל. כפר אורנים כיפי. הכי כיף בכפר אורנים, שיש את כל האפלינגים. היה לו מזמן בייחוד החקלאי, על הגד בחג. בוא נגיד שבכפר אורנים, זה המקום לנו. שזה כפר קטן ויש בית ספר אחד ושכולם מכירים את אחד השני, זה הכי כיף. אפילו בנו כאן במקום חול, את זה. אני אוהבת בכפר האורנים את המתנס ואת החוגים. אני אוהבת שהילדים חופשיים, באמת. יש להם כאן את כל מה שהם חופשיים. אני אוהבת לחבק לאנשים ולחייך להם. זה קיד שאני נשמעת. ומה שהכי כיף זה שהמורות, אז לא. ולתת למחנה פסח וכל מיני דברים של האיחוד, את האיחוד שממש כיף בו. טוב שיש סניף של איחוד של כפר אורנים. את הספר קודם כל, את כל המספרה, אבל גם את כל הקהילה. שאפשר ללדת למתקנים, ושאתה ילד, אתה יכול, כי אתה בקטע. ושאתה כמו מדבר, זה כבר לא, אתה זה לא בקטע. הכי כיף זה שכל האנשים עוזרים זה לזה, אבל גם לא כיף, כי כל זמן רבים, אבל גם משלימים. את סמי, את היער, את השדות, ואת העובדה שהילדים יוצאים מהבית והולכים. אוקיי, אני הכי אוהב בפאר, שזה קטן, אני הכי אוהב בכפר את החוג כזאת, בואו. מה, היית רוצה לשנות משהו בכפר? לא, זה ממש כיף ככה. הייתי רוצה שהמנחה תהיה גדולה מאוד. הייתי רוצה להגדיל את הבית שלה. את המקום שאני רוצה, את הקרמה הבית. בצהרון שיהיה פלייסטיישן. תהיה... זה נכון, בכפר. זה היופי של המקום, כמו שהוא, אני אוהבת להיות כאן. אמא שלי אומרת שאני רוצה לעבור דירה, אני מסכים להתנגד לה. אני רוצה להישאר במקום הזה. באמת כיף לי באיזשהו, ויש לי אח אולי על הבית שאני הולכת אליו כמעט כל יום. כיף לי עם החברים, כיף לי עם המשפחה, כיף לי עם הכלבים שלי. הכל נהדר פה, ואני באמת רוצה להישאר פה עד עולם העולמים. ואני מאחלת לכולם יום עצמאות שמח. חג עצמאות שמח. שיכול להיות כמו שאתם, שערו אותו דבר, מקסימים. מזל טוב, כפר האורנים. חג שמח! מזל טוב, כפר האורנים!
נולדתי וגדלתי, כאן נולדו לי חברים. ילדות יפה עם שמש כאן בכפר האורנים. זה היה כמו אינקובט או כמו בועה, כמו בלון אדום, קשור בחוצה וגם קשור אל המקום. לא ידעתי שאנחנו כמו סיכה על המפה. לא ידעתי שאני הוא ילד הבועה. ההורים אמרו לי ילד, קח את העיניים, העולם סובב סביבך. גזל, אוף וגם חתוך את השמיים. כולם רוצים ממש מתים להיות כמוך. כולם רוצים רק בן אדם, אין אף אחד כמוך. אני ילד בועה, ילד בועה, ילד שאוהב את החיים והסביבה. והבועה שלי היא לא בועה שמצדיקה. בועה שלי היא מציאות ממש פנטסטית. אנחנו המיעוט עם תחושה של רוב. מי שלא מבין את זה יותר טוב יעזור. כי אצלנו האיחוד הוא הפיצוץ הכי גדול. כל ילד, כל ילדה, כולם הם חלק מהכל. המתקנים שלנו, החגיגות שלנו, הקולים והמגניבים תמיד הם משלנו. ולא רוצים זרים שיתערבו בעניינים. תסתכלו רק מרחוק, רחוק מעל העננים. אני ילד בועה, ילד תנועה, ילד שאוהב את החיים והסביבה. והבועה שלי היא לא בועה של מסטיקה. בועה שלי היא מציאות ממש פנטסטית. אני ילד בועה, ילד תנועה, ילד שאוהב את החיים והסביבה. והבועה שלי היא לא בועה של מסטיקה. בועה שלי היא מציאות ממש פנטסטית. גם כשאני בחוץ אני מוקף בחברים שלי. זו הבועה, זו המציאות, ואלה החיים שלי. והמרכז המסחרי, אני לא צריך יותר מזה. רק תנו עוד קו של אוטובוס או שניים, לא יותר מזה. ומילא לא יהיו לנו ימים טובים מאלה. ילדות כל כך מוגנת, זה לא קסם ולא פלא. כי כאן הכי בטוח לא בגלל העמותה, זה משהו באוויר, זה מהמים בבריכה. אני ילד בועה, ילד תנועה, ילד שאוהב את החיים והסביבה. והבועה שלי היא לא בועה של מסטיקה. הבועה שלי היא מציאות ממש פנטסטית. אני ילד בועה, ילד תנועה, ילד שאוהב את החיים והסביבה. בשקט בבואה בנערים, תנו לגדול בשקט כאן בכפר האורנים. יו שיט, כדאי להיזהר שיט. תראו מה קרה, קסיוס, למה שיט? הלכתי כאן מאחורה ותראו מה נדבקתי על הסנדל. שיט, כמו שאמרתי. ואחרי זה שהסתכלתי, בכלל כל הכפר החשמונאי הזה כולו מלא חריונות. חיות אדם, חיות אדם. דעתונה היו כבר צולבים אותה מזמן. אבל זה נורא הומני. אנשים הולכים בכביש כי הכלבים מחרבנים על המדרכות. חבר'ה, זה מפריע, חבר'ה. כל האורנים מחניקים על קקי ולא על בננה. אנחנו חשבנו לשים מצלמה בכניסה לבית ולתפוס את המחרבנים הקבועים. בוקר טוב לכל בעלי הכלבים. להזכירכם, כלב זו אחריות ולא שגר ושכח. זהו, המראה המלבב שנתקלנו בו הבוקר בפתח ביתנו. נמאס לאסוף צרכים מהמדרכות. אנא דגו לניקיון המדרכות ולכלבים שלכם. הפוך. שיט, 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 שיט! מה, גם אתה דרכת? לא דרכתי, איך דרכתי? כבר שעה שאני רוכב עם המרכבה שלי ברחוב הראשי. כל שני מטר יש לך במפר פה. אחרי כמה מטרים חטפתי נקע בצוואר, אני צריך מסאג'יסטית. מי יכול להמליץ על מסאג'יסטית טובה? מישהו יוצא בבוקר לתל השומר? מאיר פיזיותרפיסט, יקר אבל שווה. בוקר טוב, אשמח להמלצה על מסעדה. עדיפות ל... על מסעדה, עדיפות ליפו, אבל לא סגנון מזרחי. סגנון מזרחי. סגנון מזרחי. אני כל כך מתגעגע. אני כל כך מתגעגע הביתה. חייב להוציא דרכון ולעוף מפה. מתי פתוח משרד הפנים בחשמונאים? האם אפשר להנפיק דרכון בחשמונאים? בצומת שילת, הפגנות של חרדים. יש שם מישהו רעיונות? מה נסגר עם צומת שילת? כל ערב, מה עושים? למי פונים? האם מישהו משתמש בסימילק צמחי או סימילק מפורק ויכול להלוות לי שתי כפיות? מה? פתאום בא לי סימילק שתי כפיות בגלל המדע! או קוטג', הגבינה עם הבית? תגידו, השתגעתם? וואלה, השתגעו. למישהו יש פסיכולוג טוב?
למישהו יש מורה לאנגלית? מה, נעלם לי. למישהו יש מורה למתמטיקה? אם הילדים שלכם לא בבית, אולי זה הם שצורכים כבר שעה בסוף רחוב אהוד? אני לא מבין מה קורה כאן. מה אתה לא מבין? מה, הם רוצים לשגע אותנו אחרי שהם שיגעו אחד את השני? משפחה נחמדה, מחפשת בית לסחירות, לטווח ארוך. למסירה, תנור בילדינג של דלונגי. מצב מעולה. תנור של דלונגי, זה בדיוק מה שחסר לי עכשיו. ואשתי רוצה שאני אחפש כאן בית. כאן? אבל אתה לא שומע, הם לא נורמליים, אתה לא שומע. אני שומע. הם משוגעים. להזכרה בבלעדיות, דגם כחול תחתון, משופץ ויפה. חדש, למחירה, דו משפחתית, צופה לנוף אורבני, קריאת ספר. אני רוצה הביתה. שלום, הרכב הזה חוסם את החנייה שלי. זה המרכבה שלי, נא להזיזו. תשאר, תשאר. מישהו עולה לירושלים בקרוב? מישהו יוצא לקניון? מישהו חוזר מהקניון בקרוב? אני חוזרת ממודיעין, עכשיו ליד העירייה, עוזר למישהו? מישהו יוצא מהיישוב בשמונה ורבע? מישהו יכול לשמור על יוליוס? על מי? יוליוס? יוד וב למד? יוד וב סמך? יוליוס קיסר? אני מוכן לשמור עליו! אני מוכן להקריב למענו את חיי! מישהו יכול לאסוף את יוליוס? אני! מישהו יכול לארח את יוליוס? אני רוצה לארח את יוליוס! למסירה, שולחן יצא סלון! מה זה קשור? מה עם יוליוס? מי יכול בבקשה להלוות לנו קביים? מה קרה ליוליוס? המלצות למבריח יונים, אם יש דבר כזה בכלל! היום הלך לאיבוד אייפון 5 של הבן שלי. מה קרה ליוליוס? עבד היום באזור הגינה, פלאפון גלקסי, מיני 3. עבד היום בגינה סקייטבורד. מה? ברח לנו סתיו סודני גדול עם שריון פירמידות. מישהו ראה? זה לא צו. זה לא צו, זה יחידת דיור. מי בא היום למסיבה? מישהו רוצה לבלות הערב? עצור! השתגעתי. דווקא בא לי מסיבה להכיר בנות חשמונאיות. אשתי דווקא אוהבת מסיבות חשמונאים, זה תמיד נגמר בטוב. אני אוהב כל דבר שיש בו יין. למסיבה הערב להגיע עם מסכות. מי שבא מביא שתייה. יאללה, בואו נתארגן. בואו נעוף. אנחנו מטפסים לשמיים, זה מרגל אל הכפר. מתרחב, הכל סודי, אז אל תעצרו. מעל הבתים מדי לילה, זהו הזמן לריקודים. מבגדים יפים לאהבה כמו לידי גודייבה. רדו לי עוד, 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 לא תעצרו אותי. זיקור כמו לשמיים, זיקור כמו לשמיים, מה בתאים, לא חן שומעים אותי בכל מקום, עם אותי בכל מקום, באהבה או בחלום. לא, בואו התקפו אתם כולכם המסיבה, אל תעצרו. נעים לחזור הביתה, לשכוח הכל, אל תעצרו. אם תרצו לחיות כמונו, יש רגע לכל, אל תעצרו. ככה טוב לי, אל תעצרו. כמה טוב לי, ככה לשכוח הכל. רק נטוס ביחד אל הכוכבים מדי לילה, כי החיים טובים בין דאגות. אהבה שלי רוצה להיפוצץ כמו פצצת אטום הלילה. עוד, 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 כמו חלום. זיקוק מול השמיים, זיקוק מול השמיים,
השמיים. כל בטירוף, לכן שומעים אותי בכל מקום. את כפויה טובה, זה מה שאת. את לא מעריכה את איכות החיים שיש לנו פה ביישוב. מעריכה, מעריכה. רק מתה לעוף מפה כבר. מתה להסתובב במקום שיש מה לעשות גם אחרי שש בערב. בזה היא דווקא צודקת. מה צודקת? אני חוזרת מיום עמוס בתל אביב ומתה לי קצת שקט. מתה זה טוב, כי הגעת למקום הנכון. סליחה שאני מתערב לכם כאן בשיחה, אבל אני חייב להגיד לכם שיש לכם כאן יישוב חשמונאי לדוגמה. אני בעצמי חושב לקחת כאן בית ולהביא את אשתי. אנחנו ממש שמחים שאתה אוהב את היישוב שלנו, אבל אין לנו כאן מקום לעוד תושבים, ובטח שלא זרים. כן, אנחנו לא רוצים שעם החרב שלך תלפץ לנו את הבועה, אתה מבין? ילד, אני אקח כאן בית במקום ובזמן שאני רוצה. נסה לחפש, אין סיכוי. אתה יודע מה? אולי שלב ב'. מה? לחכות עוד 2500 שנה? אני רוצה עכשיו. אין סיכוי, סבאלה. אולי תמצא לך משהו בלפיד. בדיוק. אצלנו כאן אין מקום, אז אתה מוזמן להתפנות ובשקט. בלי להפריע את מנוחת התושבים. אבל אני לא נמצא פה לבד, יש איתי חיילים ובחוץ מחכה לי ליגיון שלם. סבאלה, אם קריאת ספר לא מפחידים אותנו ונעלים לא מדאיגים אותנו, אתה באמת חושב שכמה גברים בחצאיות ותחפושות יגרמו לנו לרוד? הרי, הודעה אחת ברינגיה. מגיעים לכאן כל יוצאי היחידות הקרביות ושולחים אותך חזרה ליוון בלי מעטפה ובלי בול. ומה בקשר למקלחת? שלושה חודשים החיילים שלי לא יחליפו טוגה, אפשר לפחות להתקלח. תראה... אנטי-טטנוס! אנטי-טטנוס. את הבריכה שלנו, אנחנו בנינו, היא שלנו התושבים. אז תעשה לי טובה, אל תכניס לי שלושה חודשים של תינופת למים. אבל יש לי כאן פתק בפירוש כתוב בו למרחצאות. המרחצאות העתיקות. זה ממש כאן ליד, אבל כבר אין שם מים. אני לא מבין, מה הבעיה עם המים ביישוב הזה? אל תכניס את עצמך לזה. זה רק יעצבן אותך. אבל טלפון אחד לליגיון שלי בתוך 70 שנה. יש לכם כאן אקוודוקט אחד גדול, עם מים חמים, ומים קרים, וברז קטן של סודה. 70 שנה? זה נשמע סביר. בדיוק, לחג ה-90. ואפשר לסמוך עליך? זהו אני או הרומאים שיבואו אחריי, אבל מה אם יהיו כאן ביישוב הזה? חי, זהוס, או יופיטר, או מה שתרצו. זה נשמע לי נהדר, אנטי-טטנוס. תראה. בכל מקרה על בית אין מה לדבר. אבל בוא נקרא לזה בינינו יחידת דיור. יחידת דיור, וואלה, אתם היהודים, אתם יכולים להסתדר. טוב, יאללה, סגרנו? סגרנו. אפשר להזמין אותך למסיבה? אני יכול להביא את החיילים שלי כאן בחוץ. הם קרביים, לא? חרבאי שבע! אצלנו פחות מחרבאי שבע לא נכנס. אז מה את אומרת? לשלוח יונה ולקרוא להם? מעולה! אז... הכל הולך. הכל הולך, חביבי! אז לאיזה רחוב להגיע? שם. שם. La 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 la
ויהי ערב, ויהי בוקר, יום שישי. ובכפר האורנים אי אפשר שלא לקבל את השבת בלי הקולות הבוקעים מן היישובים הסמוכים. תפתחו לו. ומספר תודות לפני שמסיימים. תודה ענקית לצוות יקים על התאורה וההגברה. לטלי קינן על התלבושות. לסיגל הרמוזה על הקוריאוגרפיה. לאלעד פרץ המוכשר, ניהול מוזיקלי ווידאו. לאיקה זוהר, כתיבה, העמדה ובימוי. תודה גדולה גדולה לכל השחקנים, הרקדנים, הילדים המקסימים, הנוער הנפלא והמבוגרים שנרתמו, עבדו קשה והופיעו כאן הערב. תודה לצוות ההחזקה המדהים של היישוב, שלמה ומיכאל. תודה גדולה להפיק ולרז שתמיד עוזרים ותורמים בכל מה שצריך. תודה רבה לוועד היישוב ובעיקר לעומד בראשו רונן פלג שאישרו ותמכו במסיבת העצמאות וה-20 שנה לכפר האורנים, הגג שמעלינו ועוד. ואחרונות חביבות, תודה מכולנו לבלתי נגמרות, הבלתי מתעייפות שעובדות על הימים האלה סביב השעון, על טקס מרגש ומרטיט ליום הזיכרון והפקת ערב הנפלא הזה. גם את פה.
לא, זה בסדר. ליהלום, ובעיקר למאסטרו רונית. רונית מבקשת להגיד מספר מילים. שרית, בבקשה. אנו מבקשות להודות באופן מיוחד לוועד היישוב, ובעיקר, בעיקר, ליושב ראש הוועד רונן פלג, על תרומתו והשקעתו ללא גבולות של זמן, על הפרויקטים היישוביים שהוא הוביל וממשיך להוביל, על התמיכה בנו בצוות המזכירות, על חופש היצירה שהוא מאפשר לנו, ועל האמון הרב שהוא נותן בנו. כל אלו ואחרים, רונן, מאפשרים לכולנו לחגוג 20 שנות קיומו של היישוב ולהתגאות בו. הזיקוקים, יחלו בעוד 5 דקות, בגלל הגג הם לא כאן, ותוכלו לראות אותם מרחבת הדשא ומהאזור של הדוכנים. אני מבקש לצאת לאט, בזהירות, לא להידחף. השעון התחיל לרוץ, ואנחנו נחכה עד שכולם יגיעו. תודה רבה וערב טוב.